אלדד בק, גם הוא מוותיקי הערוץ כאן, שלום אלדד בק, הוא כבר איתנו בשידור. אהלן אלדד, שלום לך. שמעת, קיבלת תואר מוותיקי הוותיקים כאן. אנחנו מיד נצפה בסרטון, אומר עליו אחר כך שניים, שלושה דברים, בבקשה. אקטואליה יהודית עולה קומה עם טוב פלוס. הפלוס שלכם, עבורכם, בזכותכם. לדעת יותר את האמת כולה, בערוץ עצמאי, לאומי, יהודי, וחוויה צפייה שלא פגשתם. ועכשיו, בטוב פלוס. המתפקחים, הסיפורים האישיים על המעבר מהשמאל הימין הפוליטי, המפורסמים שגילו את היהדות, על המחיר והרווח, על האמת והסוד, שהם לא ידעו, שהם לא יודעים. הצטרפו היום. אני בדרך כלל אחרי התשדיר הזה מדבר על הדבר הנפלא הזה, הטוב פלוס, אותו מצבור ענק של חומרים מתוך העבודה של ערוץ במשך כמעט 3 שנים. אוקיי. אני רוצה לשים את הפוקוס הפעם על משהו אחר. אנחנו, הבה נכנה זאת, עיתונות חופשית. אנחנו טלוויזיה חופשית, איננו נתמכים, גם פרסומות, שוב, עין בעבר היו לנו, ואנחנו בעצם סמוכים על שולחנכם. כלומר, אנחנו פונים ומבקשים את עזרתכם ותמיכתכם. תמיכתכם בנו, ואנחנו נודה לכם על כך מאוד מאוד. איך עושים זאת? מתחת לנגן, יש כפתור, תלחצו, תיכנסו, והדרך פנויה בפניכם לעוד המון דברים. הבוקר יש לי לפסוסים כאלה, אני מקבל להשתלט עליהם. ועכשיו שלום לך, ירון אלקלאי. שלום, יום טוב. ואני רוצה לפתוח איתך בנקודה שתעניין אותך מאוד מאוד. ירון הוא איש העולם הגדול, משוטט בעולם, עוסק בעולם, עסקים, אני לא בטוח תמיד שזה על תוהרת העסקים, יאללה, גמרתי. תשמע, אתה שונא את ספרד? יש לי הרבה מחשבות על ספרד. תספר לי. קצר, כן, כי... כי אני דורשים בירושלים. קודם כל תגיד לי, אתה שונא את ספרד? אמרתי שיש לי רגשות מאוד מעורבים כלפי ספרד, גם בגלל הגירוש יהודי ספרד ופורטוגל, שאני, המשפחה שלי, משני הצדדים שלה. אלקלאי, זה ברור לגמרי, נכון. אלקלאי ועל שייח. ועל שייח. זה שתי... מצד של אמא שלי, מהצד של אמא שלי, אני דור תשיעי בירושלים, מירושלים. וכשאני מציג את עצמי היום בעבודה, אז אני אומר שאני ירושלמי שגר בראשון. וכן, ספרד היא מאוד מאוד בעייתית, היא מאוד מאוד בעייתית לנו כיהודים. אוקיי, ופורטוגל גם וגם בעייתית. פורטוגל. וגרמניה גם מנסה. או, גרמניה, כן. גרמניה. טוב, אתה טיילת בספרד, פורטוגל, בימי חלדך? וגם בגרמניה, כן. טיילת? כן. והיה לך טוב שם? לא בגרמניה, עזוב גרמניה. בוא נלך על ספרד. ספרד. תראה, אני נוסע די הרבה לספרד, כי אני עובד באים הקנרים, ואני רוצה להגיד לך שהייתי שם לפני חודשיים, ובחברה שאני עובד בה ניסו לארגן לנו משרד מקומי שיטפל לנו בעניין הזה. פנו לחמישה משרדים שסרבו לעבוד איתנו. בגלל טוב. שאנחנו ישראלים. אז אני... כן, יש לי בעיות של אהבה, צנאה עם הספרדים, כן. כאחד שהיה בספרד למעלה מ-30 פעם, עשיתי שם אינסוף פעמים סמינרים, כן. ואני מכיר, אני חושב, מותר לי להגיד על עצמי מצוין את ההיסטוריה, הספרדו פורטוגזית, זה לא פשוט. ואני מתקשה להבין שנאה, לעם היום, לנוכח מעשי העם הזה בעבר. אין לך מושג כמה אני מתאהב את פרדיננדו ואיזבלה על שום השם עוללו לי אישית, למשפחתך אישית וכולי. כן. לי אישית בגלל שאני חלק מהעם היהודי. ואתה שונא היום את אנגליה, לשם אני חונך. אני קראתי את המאמר שלך, מה פירוש? פרסמת פוסט, כולו שנאה לאנגליה, ואני מנסה להבין, מישהו שאני מכיר לא מעט זמן, ירון אלקלאי, מה זה השנאה הזו לאנגליה? זה לא שנאה, אמרתי שאני מתאהב אותם. אני חושב ש... מתאהב מה זה? אם ניכנס... הרקע שלי היום בעצם הוא גם רקע היסטורי, אבל גם על המדינות שלהם היום. ואם אנחנו ככה נחתוך לכיוון הנושא... אתה במאמר כותב על ההיסטוריה. היום? גם. יאללה, בוא נדון בהיום. תכף אתה ואלדד... אני רוצה להבין את התאום את אנגליה, אתה הולך כן לעבר. כן, אני הולך גם לקטע משפחתי, של רצח ודם קר של דוד שלי בעיר העתיקה בירושלים לפני מלחמת הקומנדות. שהוא היה חייל בהגנה. הוא היה חייל בהגנה, בין לפני 18. ואני אומר, לא ניכנס לפרטים, הרצח היה רצח נבזי, רצח ונבזי, מאחורי הגב. בכל פוסט של יום הזיכרון, אני כותב את הסיפור הזה כבר 30, מאה שיש פייסבוק. אוקיי. וכמובן שכל המדיניות הבריטית כלפי, זה דבר שאני לא אסלח להם בחיים,
על גירוש אוניות המעפילים, גירוש ניצולי השואה שהגיעו לחופי הארץ, ועוד כהנה וכהנה, הספר הלבן, לא ניכנס לכל ההיסטוריה הבריטית, אין לי חיבה לעם הזה, אני גם לא רוצה להיכנס לדברים נוספים, מלחמת העולם השנייה שחלקים מבית המלוכה שיתפו פעולה עם הנאצים, אז אני לא רוצה להיכנס בזה, אבל אין לי רגשות נוחים עם העם הבריטי. עציר, ואני אומר ככה, אני ביחס לבית המלוכה צריך להיות יותר קיצוני, כי חלק מהם היו ויזדהו נאצים, וגם לגמרי. חלק משורשי משפחתם זה בגרמניה בכלל. נכון. וחלקם היו נאצים פעילים מוכרזים, הם לגמרי. גם האמינו, הם בתחילה גם האמינו בניצחון. הם גם היו מרגלים. חלקם. שניים. זה חלקם. כן. בסדר? נכון. Okay. ועם זאת, אנגליה היא זו שהצילה את דודתי עם הטרנספורט ילדים המפורסם. תראה, לא הכל רע, כן? אוקיי. תמיד יש נקודות אור. אלדד בק, אליך, אלן. שלום לך. שלום, שלום. אלדד, נעים מאוד, אנחנו לא מכירים. אני שמח מאוד, פעם ראשונה שאני משוחח איתך. גם לך יש רגשות של שנאה, ואתה חיית דומני הרבה מאוד שנים בגרמניה ואוסטריה, אני צודק? היית כתב שם. בהחלט, אני חצי אוסטרי, יש לי רבע ספרדי שאני מאוד גאה, ואגב, בניגוד לירון, כשאני מגיע לספרד אני מרגיש בבית, יש לי איזה, כנראה, מגלגולים קודמים, תחושה של שייכות מאוד מאוד חזקה. לגבי גרמניה, זה עניין מעט יותר סבוך, אני הגעתי לגרמניה דווקא עם רגשות של סקרנות והתעניינות, והניסיון שלי עם גרמניה היה ניסיון מאוד שלילי. אני כתבתי עליו בהרחבה, בין היתר בספר גרמניה אחרת, ולכן היום יש לי רגשות ריחוק וביקורת מאוד חזקים כלפי גרמניה. אוסטריה, זה סיפור מעניין, כי אני אכן גרתי באוסטריה תקופה מסוימת, הרגשתי מאוד לא בסדר עם ההתפתחות שהייתה כאן באותן שנים, ויחד עם זאת הספר החדש שלי שממש עומד לצאת בימים אלו נקרא פיוס מאוחר, והוא עוסק ביחסים בין אוסטריה וישראל ובתרומה העצומה שהייתה לקנצלר שעבר, הקנצלר הצעיר סבסטיאן קורץ, לשיפור וקידום היחסים בין שתי המדינות וגם בין העם האוסטרי והעם היהודי, תופעה מאוד מאוד ייחודית באירופה, בעיקר מאחר שמדובר בבחור צעיר שאין לו איזשהו מסע של משפחה נאצית על הגב, ובניגוד לכל הצעירים האירופיים, בעיקר בגרמניה ובאוסטריה, שאומרים אנחנו לא רוצים יותר לשמוע מהשואה, הוא נכנס לעובי הקורה ועשה כאן דברים באמת מופלאים. טוב, תרם שנמשיך, יש לנו גם פונים, ואני גם מזמין אתכם, חברים, חברות יקרים מאוד, אתם מוזמנים להעלות שאלות, אנא, שאלות קצרות, תזכרו, מילים נקיות, אם מילים לא נקיות, אינני קורא בכלל את השאלה, לצוות הנכבד, ושלום לך גיא רפאל כהן, מכר ותיק ותיק, אני רק אגיב לך, אנחנו נדון עם אבי וייס ואלי ציפורי, על מה שקורה היום, טוב שסבתא את שימת ליבנו לעניין שקורה בית המשפט, לי אין מושג, אני כבר פה הרבה זמן, אז אני לא עדכני למה שקורה בחוץ, טוב, זהו, אלה הערות שכרגע ניתן להתייחס אליהן. אני רוצה להתקדם איתך. בכל זאת חיית שם, אתה נתקלת בעוינות בתוך החברה, בקרב אנשים, שכנים, חברים, שתית בירה באיזה בר, פאב? תראה, אני נתקלתי בהרבה מאוד עוינות בגרמניה, בעיקר בגרמניה, שם עברתי באמת תקופה די ארוכה, 22 שנים. אני הגעתי לגרמניה במהלך האינתיפאדה השנייה, שזאת הייתה תקופה, מספיק לשכוח, מאוד מאוד קשה, גם בישראל וגם בחול. הרבה מאוד מהאלימות וההתפרעות שאנחנו רואים היום ברחבי המערב, ניתן היה להבחין בשורשים, בניצנים, כבר אז, באותה תקופה. אבל זאת הייתה בעיקר עוינות על רקע היותי ישראלי, מאחר ואני לא מסתובב עם כיפה ברחוב, אין לי ציציות, לא ניתן ממש להבחין שאני יהודי, העוינות שאני ספגתי הייתה מאוד מאוד שונה מעוינות שסופגים יהודים שנושאים סממנים חיצוניים, אני גם אין לי שרשרת עם מגן דוד או עם חי או מה שזה לא יהיה, בכל פעם
שאני אמרתי שאני ישראלי, מיד השתנה היחס, בדרך כלל לשלילה. אני זוכר מפגשים עם אנשים שברגע שהם ידעו שאני ישראלי, פשוט יפנו לי את הגב, וזה בגרמניה שהיא חוותנו הטובה ביותר. היו אנשים שמיד התחילו לשאול מה אתם עושים להם, ומבלי בכלל לנסות, אנשים שאין להם ידע בסיסי בתולדות הסכסוך הערבי יהודי ישראלי, ישר הגיעו והתחילו לתקוף ולא היו מוכנים בכלל לשמוע. יחד עם זאת היו גם מקרים לא מעטים של תגובות מאוד חיוביות. יש לנו באמת ידידי אמת שאנחנו לא צריכים לשכוח אותם, בעיקר לנוכח הגל העצום של השנאה כלפינו ששוצף אלדד מערב. אני איש שעבר אי אלו שינויים בחייו, אני בא מבני ברק, ומאז אני עובר הרבה שינויים, כל כמה שנים אני מוצא את עצמי נע וזדה. וכיום בחברה הישראלית צריך לומר, יש שינוי גדול, חילופי האליטות. מדברים על זה, מרבים לדבר על זה, ואנחנו בערוץ מנסים בכל כוחנו לתרום את חלקנו לבירור. לצורך זה גם הקמנו את מועדון החברים שלנו, היחידה. הייעוד של מועדון החברים הוא להיות בדיוק בתוך הצומת הזה. שם נלבן דברים, ואתם מוזמנים להצטרף אלינו, ותהיו חברים במועדון, ותהיו חלק מהבירור של הרעיונות, של התכנים, של הדברים שצריכים לכוון את החברה הישראלית בעשורים הבאים. הצטרפו אלינו.